טוב חברים, מה שנעשה בסרטון הזה נדבר על מניית מודרנה. שימו לב חברים, המניה הזאת היא לוהטת ביותר. למה אני אומר לוהטת? שימו לב חברים, שינוי שנתי 246%. תמחור לא שפוי פה. שימו לב, מ-9 לשני הכפיל את עצמה כפול 1, 2, 3 כמעט. אז למה המניה הזאת לוהטת כל כך? המניה הזאת היא שייכת לחברה, חברת מודרנה, שעובדת על חיסון לקורונה. אוקיי. היא מתקדמת בפיתוח חיסון לקורונה, חברה מתחרה. אוקיי. מתקדמת במציאת חיסון לקורונה, חברים. מודרנה. אנחנו נסתכל קצת על מספרים, נבין אם אנחנו יכולים להשקיע בחברה כזאת, להבין אם אני רוצה להשקיע בחברה כזאת. חברים, גם אחרי שאני אעשה פה סקירה, תמשיכו לבדוק, ובאמת, כל מה שאתם רואים פה בתוך הערוץ ובסרטון הזה, אין אמור המלצה או ייעוץ, חברים. אוקיי? נו, בסך הכל נבדוק ביחד. משתף ידע, נשתף נתונים, ניתן חוות דעת אך ורק שלי, אוקיי? ובסופו של דבר תצטרכו להרביב את הנתונים האלה, להתייעץ עם יועץ מקצועי, ובסופו של יום להחליט את ההחלטות שלכם, כמובן שבסופו של יום זה רק אתם. אוקיי, אז מודרנה חברים, יאללה, מספיק בלבלתי את השכל. בואו נדבר על מודרנה. שימו לב מה שאני רואה פה כבר. במבט ראשון אני רואה פה רווח למניה מינוס, זה אומר שהחברה בריבון האחרון הפסידה, ותכף נראה אם היא מפסידה באופן, בוא נראה עד כמה היא מפסידה. אבל קודם כל נסתכל פה על הגרף הזה, גרף מאוד מאוד חזק ואפילו בועתי, כן? שוב, הגרף הוא בועתי, אבל זה לא אומר שמפה המניה תפסיק לעלות או המניה תרד מחר. אני לא יודע, באמת שאני לא יודע, הכל פתוח. אוקיי, יש המון המון ציפיות על החברה הזאת ועל חברות דומות. דרך אגב, יש גם חברות מתחרות שעובדות על זה. אוקיי. NVAX, בוא נראה. יש מפה בחור ששלח לי את זה. בוא נראה. NVAX. אוקיי, זו חברה אחרת שמתחרה עם מודרנה. מה עם האינטרנט? מה עם האינטרנט? אוקיי, נובקס. אוקיי, שימו לב לנובקס. הגרף דומה אך שונה. אז היא מזנקת רק לאחרונה. כן, אז זה גם חברה שעובדת על החיסון הזה. אוקיי, אבל אנחנו נתרכז במודרנה. בואו נסתכל על מודרנה. אוקיי, אז שינוי שנתי 246%, ללא ספק מניה לוהטת חמה, חמה מאוד, הרבה ציפיות על מניה כזאת. בואו נסתכל ישר, שווי שוק 29 מיליון, 30, בואו נגיד 30 מיליארד, 30 מיליארד שווי שוק, יחס PEN, כי החברה בהפסדים. אוקיי, יש הכנסות, אבל בסופו של יום הפסד, כי כנראה יש לה יותר הוצאות. אוקיי. ניכנס למאזן. אוקיי. סך הכל הון, שימו לב, 1.6 מיליארד. אוקיי, חברה הזאת מתומחרת בצורה מטורפת. כן, חברים, אני כבר אומר לכם, זה משהו לא שפוי. משהו לא שפוי בכלל. זה 30 מיליארד חלקי 1.6, שימו לב למכפיל ההון הזה, 18. אוקיי, אז חברה מאוד מאוד סקסית כרגע, אבל תראו, חברות יכולות להיות סקסיות, אבל מתי שהן יורדות הן יהיו כבר ממש לא סקסיות. אז תקחו את זה בחשבון, שהסקסיות הזאת יכולה להישאר לזמן מסוים. עכשיו, סך הכל הון במאזן שנתי, שימו לב, 800, 600, 0.84 מיליארד.
כן? זה 600 מיליון. חבר, מספרים מאוד מאוד נמוכים יחסית לשווי שוק. מאוד מאוד נמוכים וגם לא עקבי, זה פה זה יורד, פה זה עולה, פה זה יורד. יותר מדי ציפיות על מציאת הווירוס הזה. חוץ מזה, חברים, למה אתם בטוחים שמציאת וירוס תכניס הרבה כסף לחברה הזאת? למה אתם חושבים שהממשל האמריקאי ייתן לה לעשות כל כך הרבה כסף? כי אם זה חיסון לווירוס, אז אני מאמין שהיא תצטרך לתת את הזכויות האלה לווירוס כדי להציל המון המון אנשים. אוקיי? אז אל תהיו בטוחים שהיא תעשה המון המון כסף. פה, מבחינת ההבדל בין השווי שוק להון העצמי, יש פה ציפיות שהחברה, אם חברה תמצא את הווירוס, היא תשמור אותו לעצמו. כן, אבל אני מאמין שאם חברה תמצא את הווירוס, היא תשתף את הידע. כמובן שהיא תעשה את הכסף שלה, אבל היא תשתף את הווירוס הזה עם המון המון חברות כדי להציל אנשים. אז בוא נגיד, אתם סומכים יותר מדי על הקפיטליזם עם חברת מודרנה. באמת, זו חברה מאוד מאוד קטנה, שווי שוק מאוד מאוד קטן, ומצפים ממנה להמון. שוב, אני לא יודע מה יהיה איתה. אין לי מושג אם החברה הזאת תהיה הראשונה למצוא את הווירוס גם. אז זה בסך הכל ספקולציה. כמובן שאפשר לעשות ספקולציה שפויה, אם יש דבר כזה. פה לא נראה לי שזה ספקולציה שפויה. שפויה, אבל הכל פתוח, חברים. שימו לב, מבחינת מספרים, אני לא הייתי מתקרב לחברה הזאת, תשואה להון מינוס 32. יחס נזילות מיידי, אין יחס שוטף 9.2. אוקיי, מבחינת חוב אין לה שום בעיה. אני לא רואה פה איזה בעיית חוב. כן? אבל דיווידנד אין לנו. אוקיי, בגדול אתם... אולי עדיף לכם לשים את הכסף על איזה קזינו או משהו כזה. אני מאמין שיש שם אולי סיכוי קצת יותר טוב לעשות כסף. כמובן הסיכוי קיים, אז מה שאני אגיד לגבי חברה כזאת, סיכון גדול שיכול להביא גם לרווח גדול, שימו לב, אז יש גם סיכון גדול שיכול להביא לרווח גדול, וזה לא כמו שאנשים חושבים, זה לא כמו שאנשים חושבים, 50-50. אוקיי, 50-50 זה מספר מדויק, כן? הרבה אנשים אומרים או שאני מרוויח או שאני מפסיד. אז לא, פה יש לכם או שאתם מפסידים, או שאתם מפסידים, או שאתם מפסידים, או שאתם מפסידים, עוד כמה כאלה, ואז אחד, או שאתם מרוויחים. אוקיי? אז סיכון גדול, אבל אם זה נתפס, זה רווח גדול, אוקיי? אבל מכיוון שהחברה כבר מתומחרת מאוד מאוד גבוה, גם הרווח לא יהיה גדול. אוקיי, חברים, כי החברה כבר מגלמת בתוכה את מציאת חיסון לווירוס, כי היא כבר מתומחרת כפול 18 על ההון שלה. כן, כפול 18, שימו לב. אז אתם לא הולכים לעשות שם כסף. כמובן, אני לא רוצה להמליץ לכם. אם אתם רוצים להיכנס לחברה שאולי תמצא חיסון, חברים, תעשו את זה. אבל אני לא שם. כמובן, שווי מופרך, גם אם היא תמצא חיסון, היא לא הולכת לעלות הרבה, כי היא כבר גילמה את כל העלייה של הווירוס. מה שכן, אם היא לא תצליח למצוא, היא תתרסק. אז החלטה שלכם, חברים, לגבי מודרנה. אוקיי? החלטה שלכם. מניות נוספות שאני הולך לבדוק בסרטונים הבאים, חברים. שם מאוד מאוד נחמד שנתן לי בחור שעוקב אחרי ערוץ ישראל. תודה רבה על השם הזה, י' ד' מור השקעות בע"מ, זה חברת השקעות. חברת השקעות שעושה דברים שדומים למה שעושה מיטב דש ועד צ'ולר שחם, אז נשווה אותה ונבדוק האם כדאי לנו לקנות, האם כדאי לנו להיות שם. בואו נסתכל קצת על התיק שלנו, אנחנו אחרי אתמול שהיה יום מאוד מאוד ירוק, סביבות ה3%. עלייה למעלה, אנחנו קצת מתקנים למטה, כרגע היינו עם 62 פלוס, כן, בסוף יום אתמול.
כרגע עם 61,600, 8.3, 4,700 רווח והפסד פתוח. רווח על הנייר, שימו לב מה אנחנו יכולים לראות פה היום, עולה יורד. פייסבוק ממשיכה לטפס, סאן עולה קצת, דימרי עולה, משהו משמעותי פה אני לא רואה. אוקיי, יורדות, כליל, פפסיקו, אמיר, אינרום, וולט דיסני וכרמית. או, כרמית פה יורדת היום ב-6.5. כרמית חברה קטנה מאוד בשווי שוק שלה, ולכן תנודתית מאוד. שימו לב, חברות קטנות תנודתיות הרבה יותר, אז תיקחו את זה בחשבון. יש לה עליות יומיות של 8, ירידות של 8, כן, אז תיקחו את זה בחשבון, המניה תנודתית. כרגע נכנסה גם להפסד, שימו לב, 12% הפסד, סלע עדיין אדומה, MTF תל אביב לא משהו משמעותי, גולן אוטוטו נכנסת לירוק, קור אוטוטו בירוק, 3M גם מתחילה לתפוס כיוון. אוקיי, כמובן הכל פתוח מפה חברים, הכל פתוח, אני כל הזמן אומר, הכל יכול לזוז, התיק יכול לעלות, יכול לרדת, תהיו מוכנים גם לירידות של 10, 20, 30, 50% תמיד, מנטלית וכספית. מנטלית זה להבין שהתיק שלכם יכול לזוז לכל כיוון, וכספית להיות מוכנים עם מזומן של בין 5-10% מהתיק שלכם. זאת אומרת, אם אני עם תיק של 60, אני צריך להיות מוכן עם 5,000-6,000 שקל מזומן על התיק. מזומן תמיד מוכן לקנייה. אם אתם עם 100,000, סביבות בין ה-5-10,000 וחוץ מזומן לימים קשים. כמובן, אם אתם רוצים להשאיר יותר, זה בסדר, זה כבר החלטה שלכם. אוקיי? אם אתם רוצים להשאיר פחות, גם סבבה. החלטה שלכם, ובסופו של יום אתם תצטרכו להתמודד עם זה. אוקיי, אז חברים, זהו, דיברנו על מודרנה. חברים, אני לא שמה, חברה סיכון גדול ופוטנציאל רווח גדול, אבל 90% שכנראה תפסידו ו-10% שכנראה תרוויחו. מתוך ה-10% יכול להיות פוטנציאל רווח גדול, אני לא אוהב סיכונים כאלה. עניין שלכם, חוץ מזה אמרתי לכם, היא כבר מגלמת את כל העלייה של המציאת וירוס. שימו לב, היא בשווי שוק היא כפול 18 מההון העצמי שלה. אוקיי חברים, אז אני לא שם חברים, החלטה שלכם. טוב, יאללה חברים, דיברנו על מודרנה, דיברנו על התיק, דיברנו על מה אנחנו הולכים לבדוק מחר או כבר היום. חברים, אם אתם לא רשומים לערוץ, אני מדבר פה על מניות, השקעות, דיווידנדים, יחסים פיננסיים, ניהול תיק השקעות. חברים, תחום מאוד מאוד חשוב, ניהול תיק השקעות, מנטלי, כספי, איזון. אוקיי חברים, זה מאוד מאוד חשוב, העניין המנטלי. השקעות זה 50% מנטלי, 50% מספרים. אוקיי חברים, יאללה, talk to you later.